שלי, גלעד, מדריך הכושר הקרבי. תמיד חלמתי להתקבל ליחידה מובחרת. שנה, 3 פעמים בשבוע. את חברה שלי לא ראיתי ככה. הוא לימד אותי להאמין בעצמי, בכוח שלי, ברצון שלי. אתה מרגיש שהרגליים שלך שוקלות איזה 100 טון, אין לך כוח אפילו לא עוד צעד אחד, אבל הוא לא נותן לך להפסיק. עזר לך לעבור את המשבר. הוא זה ששכנע את ההורים שלי לחתום על תופס ההתנדבות. מה שקיבלתי מגלעד, זה לכל החיים. יש הרבה כוכבים בשמיים, בשבילי הכוכב זה אתה. דיאט קוקה קולה זה ללכת על הכל, תמיד נראה טוב, לא מתפשר. דיאט קוקה קולה לא מוותר. מיטת אלקל קריקט הכוללת ארגז ב-20% הנחה בתוכנית מוצר היום, עכשיו בערוץ הקניות. עונה בעיצומה, איך ההרגשה? הטבלה לא משקרת. ובגדול? הכדור הוא עגול. ובמילה אחת? יהיה טוב. חיש גדי יהיה טוב, פרסים עד 25,000 שקלים, רק 5 שקלים לכרטיס. שניצל אמיתי של אוף טוב, השניצל הנטרף ביותר בישראל. באריזה מיוחדת לשמירת הטריות. בך משהו ששואף ליותר, לך על זה. מהיום קל לרצות יותר. קל משווק את ויזה, דיינרס ומאסטר קארד. מומה. מה עוזר לסינדי קרופורד לשמור על הגזרה? ויטלינאה של דנונה, יוגורט אמיתי עם 6 ויטמינים וסידן, 0% שומן. דנונה של שטראוס. טוטו, בוא נמלא עוד קופה. השבוע בטוטו 25 מיליון שקלים. אין לי זמן לסבול מכאב ראש. נורופן פורטה מטפל במהירות בכאבים, כאבי גב ושרירים, כאבי שיניים וכאבי ראש חזקים. נורופן פורטה, מהיר, יעיל ובטוח נגד כאבים חזקים. במשך אלפי שנים נהנים היפנים מסוד הבריאות והטעם של הטופו. זוגלובק טבע מגישה את טופו טבע, שניצלים, קציצות ונקניקיות מן הצומח על בסיס טופו. What are we waiting for? Action! רצו לעשות עליהם סרט. He was playing us in the movie? Ben Affleck and Matt Damon. What? אבל לוזרים כמוהם רצו משהו אחר. ג'יי ובובה שקט מכים שנית מיום חמישי בקולנוע. I hate how fake Hollywood is. Sultans of the dance. אתה מצחצח שיניים פעמיים ביום לפחות, לא? אז למה לא תוסיף לזה גם ויטמינים? חידוש עולמי, אורביטון מולטי ויטמין, משחת שיניים עם 3 ויטמינים. ויטמין A מסייע בשמירה על החניכיים, וויטמין E וויטמין C מסייעים בהגנה על חלל הפה מפני חיידקים וזיהומים. אורביטון מולטי ויטמין, בריאות של ויטמינים בכל צחצוח. פנאי פלוס מברך את כל כוכבי מסך הזהב. איתו? לא אקטואלי. הלוח שאתה מכיר מהעיתון כבר לא אקטואלי. מהיום עוברים ללוח המודעות הטלוויזיוני של תבל דיגיטל. לוחצים על כפתור האינטראקטיב בשלט. זה יותר פשוט, יותר אפקטיבי ויותר זול. 89 שקלים בלבד למודעה. אז לא נורא אם שכחת לקנות עיתון. עוברים לממיר הדיגיטלי 03-96-30-123. חמישי בערוץ 2, המסע בקובה נמשך. הכינו את הישבן וריקטו את הסלסה. מסע עולמי מייל פלד, חמישי ערוץ 2 תלעד. מחר ברשת,
ב-8:30 שידור חוקר, רפי גינת נלחם בפשע. ב-9:30 מיסטר בין. ב-10 קלות מאוקראינה, החלק השני. וב-11 שידור חוקר, הסיכום. מחר ברשת, לא זזים מהבית. תכירו, היא תעשה הכל למען בעלה. אפילו תשקר לו. לא הייתי בהיריון. היא גרה בסיטי טאוור, בקרוב ברשת. מה הצפי? בשישי יש צפי. שידורי קשת שישי.